בוקר טוב, ותודה שהזמנת אותי לברך, זה לי לא, זה לא ברור מאליו שמזמינים אותי לכל ימי עיון. הכותרת של יום העיון זה היחסים בין מערכות בריאות הנפש לבין נפגעי הנפש שמתמודדים, יש לזה שמות רבים. זה כותרת שמזמינה דיון על פערים. הפער, זה לא, מה יש למערכת לתת לעומת מה ש... מי שזקוק לה צריך, ותמיד יש פער. במציאות של מדינת ישראל הפער הוא עקבי ויציב. זה פער בתשתיות, זה פער בכוח אדם, זה פער באפשרויות הטיפול, זה פער בפריפריה, זה פער בתחום הילדים, פערים תשתיתיים רבים, אבל זה רק צד אחד של הפער בעיניי. ואני חושב, היטיב לכתוב, הייתה כתבה לא מזמן, לפני שבוע בוויינט, על איך המדינה משחררת חולים מהר מאוד מאשפוז, ופרופסור קורון, מי שפעם היה גם המפקד שלי, כתב משהו שמדייק היטב את הבעיה התשתיתית. הוא אומר, חולי הנפש זקוקים וראויים לטיפול מקצועי, חומל, מכבד, מקדם. מה שהם מקבלים רחוק מזה. הרפורמה בריאות הנפש לא הביאה לכך, היא נשבה לתוך הגירעון הענק של קופות החולים, המרפאות הציבוריות, שכולם קורסות ממחסור בתקנים וכוח אדם. הסיכום שלו זה בתי החולים מתפקדים בתנאי פיגוע. הפער הוא עצום. אין על זה ויכוח מכל צד, אבל הפער הוא לא רק בתשתיות, הוא גם בתפיסה. זה לא התחיל גם היום, זה לפני, בשנות ה-60 של המאה הקודמת, קמה תנועה שקרה לעצמה תנועה אנטי-פסיכיאטרית, התקוממה כנגד המושגים, האם נכון לקרוא להם חולי נפש, האם הטיפול במסגרות הפסיכיאטריות נועד לטובת החולה או להגן על החברה, איך נכון לטפל, מה השיטה הנכונה לטפל. הוויכוח הזה נמשך עד היום, יותר פסיכותרפיה, זה יותר גנטיקה, זה בעיות במוח, זה משהו ביולוגי שצריך לתת לו תרופות, וגם שם יש פערים עצומים בין קובעי המדיניות לבין אנשים אחרים, ולא תמיד מצליחים להגיע ולתת את הטיפול הנכון לאדם הנכון, וזה לא, אני חושב שזה לא רק ברמת המערכת, זה גם ברמה של המפגש בין המטפל למטופל במסגרות השונות. אני אמנם לא שייך לאגף בריאות הנפש במשרד הבריאות, אני אגף נפרד, אבל אני יודע גם ממפגש שעמוס הזכיר וגם מהרבה פעילויות נוספות, יש עיסוק רב באיך לטייב את המערכות, גם את המערכות האשפוזיות, גם את המערכות הקהילתיות. ברור שמה שיש היום זה לא מספק. משך המתנה של למעלה מחצי שנה לטיפול הוא לא סביר. תנאי האשפוז, בתי החולים הפסיכיאטרים זכו למה שהם קרוי, החצר האחורית של הרפואה, גם זה מעסיק את הרבה גורמים, אבל... כמו, אותה תקווה שיש לי לגבי יום העיון הזה, אני מקווה שתהיה גם בעבודה של משרד הבריאות, שלא רק נציג פערים ולא רק נראה פערים, אלא גם נחשוב וניצור דרכים יצירתיות יותר או פחות, גם ברמה של המפגש היחידני, אבל גם ברמה של הארגון והמערכת, לאיך לטייב את העולם הזה שנקרא עולם בריאות הנפש. ואולי גם נזכה לדבר לא רק על בריאות הנפש, אלא על הבריאות הנפשית של כלל האוכלוסייה, כי בריאות הנפש זה לא נגמר רק בפסיכיאטריה, זה הולך כמעט לכל המקומות, אין עיסוק בגוף שלא נוגע בנפש, וכמו שאמרה פרופסור גבס, אנחנו צריכים להתחיל לפני שהבעיה נוצרת, בלהשקיע משאבים עצומים במניעה הראשונית, ולא בטיפול שכבר יש סימפטומים. ואני מקווה שמיום העיון הזה גם נלמד על הפערים וגם על הכיוונים האפשריים שמהם אפשר ללכת בכל הרמות, ואני מהמקום הקטן שלי בתוך הארגון מקווה שאצליח להשפיע לטובה על הדברים. חשוב לי לסיים במשהו קטן שמדגיש את אולי אפילו את התשתית שעליה יושב יום העיון הזה. זה משהו, אנקדוטה מפרשת השבוע. אנחנו קראנו פרשת השבוע האחרונה, זה נקרא פרשה במדבר, על תיאור, יש שם תיאור של עבודת הלוויים,
בעבודת המשכן, ויש שם קבוצה מסוימת נקראת משפחת הקהתי, שיש לה עבודה מאוד מאוד רגישה. היא עסוקה ממש בפנים של קודש הקודשים, בתחזוקה השוטפת של הכלים הכי קדושים. ואז יש התבטאות מאוד מעניינת בפרשה, פנייה למנהיגים, משה ואהרון, תיזהרו, תשמרו עליהם. הם עושים עבודה מאוד רגישה, צריך לשמור עליהם. זה לא מספיק רק להגיד הם אחראים, תעשו את העבודה, אלא צריך לייצר את התשתית ששומרת על מי שעושה את העבודה הרגישה, ואני מקווה שאת הלקח הזה אנחנו נוכל לקחת גם על עצמנו. תודה רבה, ושיהיה לנו יום עיון מעניין.